ערב טוב. וסקס. טוב. יש לי פה... אני בבעיה. אני כתבתי עליו דברים לא מחמיאים. מהעישונים הראשונים שהיו לי איתו. ועכשיו אני נהנה ממנו, אז אני בבעיה. לא כל מה שכתבתי הוא לא נכון, אבל מה שהחוויה שלי כרגע איתו היא שונה, לכן אני קצת בבעיה, אז אני קצת צריך לאלתר. אני היה לי בעצם למה בהתחלה התאכזבתי ממנו, כי היה סקירה של אדם אוניל עליו, מאוד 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 מתלהבת. סקירה מאוד מאוד חיובית, מאוד קלמת, לא יודע איך להגיד את זה. משן אותו בבונס, עם הדפיקות שלו. שאלה, מאוד אוהב אותה, תופסת יותר ויותר צבע. וירג'יניה, וירג'יניה נקייה. קיצר, התאכזבתי בהתחלה. אני חושב שהיה לי ציפיות יותר מדי גדולות. חיים. וזה לא פעם ראשונה שאני באמת מתאכזב מהסקירות של אדם אוניל מסמוקינג פייפס. אישית, אני חושב שיש לו אולי אינטרס, והוא לא אובייקטיבי, בגלל שהוא עובד בסמוקינג פייפס, הוא רוצה למכור את הטבקים שלו, בעיקר טבק כזה שנחטף מהרגע שבעצם פרסמו אותו, שהוא פרסם אותו, תוך כמה שעות נגמר המלאי שלהם, לכן עבד המסע פרסום שלו. אם זה מצדיק את ה... לא, לדעתי זה לא מצדיק. טבק טוב, כמו שאני עכשיו חווה אותו, הוא טבק טוב. וירג'יניה שדחסו אותו לקייק, ואחרי זה פרסו אותו, כמו שאתם רואים בתמונה, לפלייקים. יכול להיות שכשאישנתי אותו, א', היה לי את הציפיות הגבוהות, וגם יש מצב שהוא היה חדש מדי עדיין. זאת אומרת, עדיין זה כמה שבועות כבר שהוא אצלי. יכול להיות שהעברתי אותו לצנצנת, יכול להיות שהוא התייבש קצת. יש מצב שהוא המשיך לעבוד. יכול להיות גם שהשעה והזמן והרבה נתונים אחרים גורמים לי יותר לאהוב אותו כרגע. יכול להיות המקטרת גם. יש הרבה נתונים שמשתנים, לדעתי, שמשנים גם את הטעם וגם את החוויה. אז כרגע החוויה היא טובה. להגיד שאני אקנה אותו עוד פעם, אני לא יודע. אני עדיף לקנות קאפסטן, או אני עדיף את הפול וירג'יניה של סמל גאוויס. אבל... ציפיתי לטבק של השנה. בווירג'יניות. הוא לא, הוא טעים, הוא טוב, שוב, שלא לא יהיה פה טעות. זה טבק טוב, באמת, כאילו טבק טוב. מי שלא מכיר את העולם של הווירג'יניות, שייך לנסות לקנות אותו, לטעום אותו.
שוב, אני לדעתי, אני חושב שאני אלך יותר על קאפסטן, כאילו אם אני בווירג'יניות, אני אלך יותר על קאפסטן, קצת יותר יקר, אבל אני מרגיש שהוא יותר, יותר מוכן. הוא פירותי, מתוק, לא מתוק, מתוק קוונדיש, כן? יש לו את המתיקות הטובה של הווירג'יניות, פחות עכשיו, שהוא התיישן קצת. גם פחות פירותי, יותר עשוי, יותר מוכן. יש לו את ההסביות הזאת, הוא ממלא את הפה. בהחלט טבק ש... אם אתם לא מכירים, שווה לקנות אותו. יש כמה ווסקס, יש להם כל מיני... סוגים אחרים, זנים רציתי להגיד, אבל לא, זה לא זנים. תלכו על זה, תנשו. מעניין מה, מה החברים פה, אם נשאו אותו, מה, מה הם חושבים עליו. זהו, נהנה. פיתו טוב. שילחם ערב נעים, יום טוב. והרבה שמחה. להתראות.